אנחנו אמורים להיות אור לגויים, רבותיי. גויים צריכים לפחד מאיתנו. גויים צריכים לדעת, זה עם השם, זה עם של תורה, זה עם של קדושה, זה עם של יראת שמיים, זה עם של שבת קודש. זה לא עם של אירוויזיון. לא. האח הגדול. זה מה שמוביל אותנו, אתם מבינים? אתם חושבים שאני מזכיר את הדברים האלה סתם, זה משגע אותי, אני משתגע, אני אומר ריבונו של עולם, על מה אדם מבזבז את זמנו? סיפרו לי עכשיו שיש בכלל עוד משהו, אמרו לי, זה האח הגדול, זה כבר נהיה האח הקטן. עכשיו יש טרנד חדש. מה יש? 20-25. שוואדה. אמרו לי, הרב, בנו עיר. את רחובות עיר ואת קלח ואת נינווה העיר הגדולה. כמו שכתוב פרשת נוח. מה בנו? עיר. מה יש שם? בנקים, בתי מלון. זה, כל זה בשביל מה בנו, רבותיי? בשביל תוכנית טלוויזיה, תבינו. תוכנית טלוויזיה ששם ישימו אנשים. והסבירו לי איך זה עובד. למדתי את כל ההלכות של זה בשביל להסביר לכם. באים לשם ונותנים להם איקס כסף, והם צריכים להתנהל עם הכסף הזה בזהירות. מי שישאר לו הכי הרבה כסף הוא המנצח, שלא יבזבז כאילו, יש בתי מלון, יש זה, זה, מי שישרוד. וזה הולך, רבותיי, להיות תצפית לכל העולם כולו. כל עם ישראל אור לגויים, בית ישראל. תסתכלו, רבותיי, עם ישראל, לאן הגיעו? 2025, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. רבותיי, אנחנו מנסים למצוא חן בעיני העולם בשטויות, זה לא מה שיגרום להם להעריך אותנו, תבינו את זה. אנשים מנסים לעשות סקרי דעת קהל, כלום! הגוי ישנא אותך. הגוי לא יאהב אותך, הגוי שונא יהודי חקיין. אמרתי לכם מאמר כבר כמה וכמה פעמים. רבותיי, אנחנו צריכים להיות אור לגויים, לא חושך. בלעם הרשע אומר, אמרתי את זה הרבה פעמים ואני צריך לחזור על זה כנראה יותר פעמים. בלעם הרשע אומר, הן העם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אתם יודעים מתי עם ישראל יהיה עם אמיתי? שהוא לבדד ישכון. מתי שהוא בגויים לא יתחשב, אתה לא תתחשב בגויים. אתה לא תחכה אותו בתספורת ולא באוכל שלו ובא למוזיקה שלו. זה תזמורת זה, בחיית, זה קוראים תזמורת. לזה קוראים תמנה כאבי ראש. זה לא תזמורת. אבל אם לפני 30 שנה אתה נותן בן אדם לשמוע דבר כזה, אתה מקבל סתירה. תגיד לי מה, באת לדפוק לי את המוח? טרנס! מה זה טרנס? מה אתה משגע את המוח? לך, לך, לך. אנשים ישבו, שמעו מוזיקה, כמו בני אדם. לא, בגלל שהגוי עושה את זה, מה קרה לך? אתה לא מבין. למה אני צריך להבין? מה, צריך להבין? להבין. מה יש הבנה בזה? כמו אלה. זה תמונה שווה 6 מיליון דולר. אתה מסתכל, אתה רואה רקע שחור, נקודה צהובה באמצע. זה של צייר, חבל לך על הזמן, 6 מיליון דולר. אח שלי, הבן שלי מקשקש יותר יפה מזה, בוא ניתן לך את זה בחצי מיליון, מחיר מבצע. מה זה הקשקוש הזה, תגיד לי. נשמה, אתה בזה הרגע גילית שאתה בכלל לא יצירתי, ואתה לא מבין, לא רוצה גם להבין, אם זה ההבנה, לא רוצה להבין. אחד בא אליך, מביא לך אוכל גועל נפש. אתה אומר להם את האמת, זה מגעיל. אתה לא מבין, תשמע, אם זה הבנה, אני מעדיף לא להבין, תן לי לאכול מה שאני אוהב, איכסה! אתה בא לשבת זולו, נותנים לך לאכול מוח של קוף. נותנים לך עכשיו שבלול, שבלול שבלשול אותו מים מותחים לך זה מעדן. כך, אתה רק מסתכל על זה, אתה מכית מה שאכלת לפני 300 שנה, עוד לפני שנוצרת. אתה מבין מה אני מדבר איתך? תעשה. אם אתה עושה דבר כזה, אתה מת במקום רק מהגועל. אתה לא מבין, לא רוצה להבין, לך לעזאזל אתה והאוכל שלך, לא רוצה להבין. זה הבנה, לזה קוראים להבין. למה אתה לא מבין? לא רוצה להבין. מה יש בזה, כללים? מה זה הבלבולי מוח האלה? מכניסים אותך לתוך נישות כאלה שבכלל, כאילו מה הקשר? אנחנו לא צריכים להבין כלום, תמיד שאנחנו מבינים הכי טוב בעולם. הן העם לבדד ישכון, מתי? מתי ישכון? כשבגויים לא יתחשב, אל תתחשב בהם. אל תתחשב בהם, הם לא מעניינים אותך.